שלום. נורא, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? אנחנו רוצים וואווה. תודה. וואווה? כן. ויש גם מין, איך אומרים לגונד? דבק מאכל. דבק מאכל. אנחנו אחרי לידה, 3 חודשים דיינו אוכלים מהבוקר, אף פעם רחם שלנו לא צנח, ולא היה לנו בעיות, ולא היו לנו דלקות, ולא הלכנו לאף פעם לרופא. לא חשור בילדים. אבל זה ילדים גם בריאים. החלבה זה חיטוי גוף. השכנה, הייתה מביאה, הבת שלה הייתה באה מבאר שבע. פעם אחת אמרה, היא מורידה את הרבה רוב, ובוכה, בוכה, בוכה. אמרתי, מוצא שיניים. אמרתי, יש תרופה, את רוצה? אני אעשה. היא אומרת לי, תעשי משהו את רוצה, נמאס לי, לא נותנת לי לישון, לא נותנת לי לשבת, לא נותנת לי לאכול בשקט. הכנתי את זה. שמתי לה. איך ששמתי וזה, הלכה שעתיים ישנה, ילדה. אבל יש כאלו שפוחדים ולא מאמינים בדברים האלו. כשילד סובל מהשיניים, עושים את האבקה שלו. זה דיקה מלי. זה האבקה, ככה מדביקים באצבע, ומורחים לו על חן החיים שלו. ביום שרואים שהקצה צריך לצאת, לוקחים סוכר מגרדים, הקצה יוצא. וכל הזמן לשים פעמיים ביום את האבקה הזאת, מוציא שיניים כמו שצריך. הנגדה שנולדה לי, היה לה גזים כל הזמן. אני רואה ליד השידה המון בקבוקים קטנים, קטנים, קטנים. אמרתי, מה היה בגלל זה? היא אומרת, אל תשאלי. הוא רואה את הכאב בטן, הוא קופץ כמו טיל, ישר לבית מרקחת. אתה יודע, אשכנזים הם עדינים כאלה, הם לא אוהבים שמישהו בוכה, קורא לי מישהו משהו, באמת. אמרתי, אני הבאתי לך משהו. הוא אומר לי, לא, מה פתאום, זה לא, לא, מה זה, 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 זה. אמרתי, ילדים שלנו גדלו עם זה, אמרתי, אתם רואים כמו שור כולם. שמתי לה כפית וזה. אחרי כמה דקות, היא חרבנה. היא צועקת, ארי, שחררה. אז לקח כל הבקבוקים, אומר לה, את יודעת כמה כסף גנבו ממני? אמרתי, כן, אתה משוגע. סביבו אותך, אתה הסתובבת. אני מראה לכם איך אני עושה את זה. איזה גרגרים של בבא. טוחנים אותו. שמים בבד. קצת מים פושרים, ולוקחים חלב של אימא. סוגרים אותו, מוצאים כמה טיפות. ודוחפים לו בפה של תינוק. מזה מיד משתחרר.